זה כואב. זה כואב או מדגדג? בקטנה. גברים חרדים עושים טיפולי לייזר? היום? בוודאי שכן. גברים חרדים עושים הרבה טיפולי לייזר, עושים אפילו בוטוקסים, רוצים כזה. הוא אומר לי, יש לך קמטים, הוא אומר לי. היום הלייפסטייל של המגזר החרדי נכנס לתודעה מאוד מאוד חזקה, כבר נהיה תחרות כבר כזאת. רגע, בוא נעשה איזה סרטון. טוב, חברים, אני עכשיו סיימתי את הלייזר פה בעצמות לחיים. אני יכול לספר לכם שאני כבר בטיפול השישי, שביעי, אני לא זוכר מה, אבל יש פה תוצאות סופר מדהימות. מה זה אומר להיות כוכב רשת בסטטוס, כאילו? מה זה אומר להיות כוכב סטטוס? סטטוס היום זה האינסטגרם החרדי. זה פשוט פלטפורמה של, כמו שיש באינסטגרם, בלי לראות מראות פרוצות. יש לך כיפה? תשים כיפה. אנחנו פה בכניסה אצל הרב אדלשטיין. מה אתם עושים? אתם מתחילים עכשיו מסיבת חומש? איזה יופי. איתי, פעם ראשונה אצל הרב אדלשטיין, אתה פעם ראשונה פה? פעם ראשונה אצל הרב אדלשטיין. נגיש אותך גם לברכה. מרבית הציבור החרדי בוודאי היום מחובר לאינטרנט. אשכרה. כן. מה שנקרא, אתה לא יכול לקחת את זה אחורה בחזרה. היה קורונה, היה משעמם לאנשים, אנשים היו בסגרים. אם נניח עד הקורונה היו משתמשים 30% מהמגזר החרדי בסמארטפונים, טאבלטים או כל הדברים האלו, מאז הקורונה זה קפץ ב-30-40%. איזה מרגש לראות פה אנשים מכל העולם. Where from? ברוקלין. כל העולם. מכל העולם מגיעים לפה לקבל ברכה מהרב אדלשטיין, מרן ראש הישיבה. איזה מרגש. סטטוס, סטטוס. מה הסטטוס? שלומי כהן. שום דבר לא יכול לעצור את המהפכה הדיגיטלית, היא דורסת את כולם. אני לא חושב שזה דורס, אני חושב שזה מאוד מפורך. אז מה, פה גר אריה דרעי, בבניין הזה? כן, עבר לפה. עונה, אתה גר בבניין של אריה דרעי, אחי. אתה גר בבניין שלי, אני הייתי פה ראשון. איתי, ברוך הבא. אתה שלומי, כוכב הרשת החרדי? כוכב הסטטוסים, סתם. אתה יודע, רשת זה מילה גדולה. סטטוסים. סטטוסים. אז אריה דרעי גר פה, עבר פה עכשיו בגלל שהוא עושה שיפוץ. בואו נראה לכם אפילו את הקומה שלו, נעבור ככה, נראה לכם איפה אמור להיות בוטקה שמירה. עכשיו הוא לא שר, אבל אני מאמין שזה יהיה אוטוטו. אז פה בעצם יהיה פה בוטקה ככה של שמירה, ככה הבנתי. אני שלומי כהן, נשוי לפריידה, אבא לאלה הנסיכה, בן 26, גר בבית וגן ירושלים. אני כוכב רשת חרדי, יותר בפלטפורמה של הסטטוסים, אתם תכירו. ממוצע צופים בסטטוס שלי בין 10,000 ל-15,000 איש. רגע, סטטוס זה בוואטסאפ? נכנס שם לפני כמה שנים. פיצ'ר שיש סטטוס. פשוט התחלתי לעלות שם תכנים. היום חרדים משתמשים בוואטסאפ. אי אפשר להסתדר בלי זה. בוקר טוב, איתי אשר, גבירותיי ורבותיי. כוכב של דקותיי, מי שלא מכיר, האיש והאגדה. אז ברגע שיש סטטוסים, וזה משתף, וזה משתף, הוא נחשף, אני גם נחשף בסוף, אני גם צופה בתכנים של אנשים שמעניינים אותי. בואי, אני רואה אותם פתאום חוגגים, הולכים לפה, הולכים לשם, טסים לפה. אני יכול להגיד לך שהקהל שאני מסתובב איתו, הוא לבוש במותגים, הוא לבוש בדברים שהוא אוהב, הוא לא מתפשר היום כמו שהיה פעם, הולך לאכול במסעדות יוקרתיות, יוצא עם אשתו למלונות, מה שנקרא בשורה הראשונה. מה קורה, גבירותיי ורבותיי? חברים, שימו לב, פה בלבוג עכשיו התחיל פה גם חולצות בתפירה אישית. בעצם לוקחים את המידות ועושים לעצמכם את החולצה הכי יפה שיש. בואו תראו איך נראה חליפה בהתאמה אישית שכבר מוכנה. קודם כל, הבחור פה בחר מה שנקרא דאבל כיסים, חליפה דאבל, תראו את הפנים שלו, תראו איזה מטורף זה. היום הכל נהיה מגניב במגזר החרדי. משהו שהוא לא מגניב, הוא לא תופס. אין לי עניין כל כך להגיע למגזר החילוני. הרגשתי שהרבה יותר קל לי בסוף, בסטטוס, לספר את היום-יום שלי לקהל שבאמת מכיר אותי. פרסמתם בעיתונים? לא. לא פרסמתם בשום עיתון? אבל רק סטטוסים או משהו כזה. רק סטטוסים. לחיים, חברים. לחיים. לבוגה. כוכב סטטוס זה היום בעצם לייצר תוכן. אני משתדל תמיד להביא את הדברים המעניינים לקהל שצופה בי. בסוף אני לא אוהב להיות לא לוח מודעות ולא להיות הפסקת פרסומות. מה נשמע? טוב, מה קורה? אני נמצא פה במכון היופי והאסתטיקה הכי טוב בירושלים, וכמובן יש לנו סניף חדש במודיעין, מונה מדיקה, אנחנו פה עם הרופאות המצוינות. לינה ו... למעלה. כן. מגזר חרדי חשוף להכל. אין סודות. אתה לא יכול לעשות משהו שרק המגזר החילוני יראה, כי הכל נכנס היום למגזר החרדי. אתה מתפרנס מזה? מתפרנס מזה יפה מאוד, כן. כן. אני עושה פרסומות, אני עושה מה שנקרא שיווק לדברים, אבל שאני מאמין בהם, ובדרך כלל גם אני עושה אותם. נניח אני
לפרסם מכון לייזר, אני רוצה לראות את זה על עצמי, כי אני לא אוהב להמליץ על אנשים שאני לא מכיר אותם, אולי אתה יודע, שאני לא נפיל אותם בפח. מושלם. תודה. איפה נעשה עכשיו? אז שימו לב, היום קיבלתי איזשהו הודעה, רגע, נתחיל את פעם, עוד פעם, יש בעיה, כי אני לא יודע את התוכן, לפעמים בעל פה זה קשה, כל הזה. ממתי חרדים התחילו לעשות טיפולי יופי? תמיד זה היה בחדרי חרדים, אבל מאז שהאושיות החרדיות התחילו לדבר על זה ולהראות את עצמם המטופלים, הם קיבלו המון המון ביטחון. הם יקבלו את הסקרפורת בסוף. הסלבים של המגזר זה הרבנים והשרים או חברי כנסת. נניח אין במגזר החרדי יוטיוברים או אינסטגרמים, וכאילו פתאום צלם נהפך לידוען, כי השם שלו מפורסם. וואו, שלומי הצלם! מה קורה? אתה בסדר? בוואטסאפ בעצם החיבור של אנשים איתך, שיכולים לצפות בתכנים שלך, זה רק אם אתה שומר אותם כאיש קשר, גם אני וגם הבן אדם שצופה בי. מה נשמע? ברוך השם, איפה החיידר? איפה החיידר? שלום, שלום, מה נשמע? אתם מכירים את שלומי כהן? כן. שלום זה מספר אחד היום, לא זאת אחרות. די, תקשיב, תכנס עוד רגע. כן. תתחיל את האנשים שעוברים. כן, בסוף. הערך המוסף שאני מנסה לחפש לצופים שלי זה המקומות האלו. אתה מה זה עושה עכשיו, נגיד לצופה, שרואה את הרב אדלשטיין אצלי בסטטוס, זה ממיס אותו. הבת שלי בבחולים, בטיפול נמרץ. סבתא שלי, סבתא שלי. רוצה ברוך על הזיווג? תגיד לי, הרבנים אבל לא יוצאים נגדך? אני חושב שהיום הרבנים בסוף זה מלחמה עבודה, כי בסוף לכל אחד יש וואטסאפ. זה כמו מכת צפרדעים, עכשיו אנחנו קראנו בפרשה. כשאתה מביא מכה, מתפרץ סוד. עדיף שצפרדע אחת גדולה, שתפריע, אבל לא יותר מדי צפרדעים. אין להם איך להשתלט על זה על הרבנים. טוב, איך קוראים לך? אבי. אבי, נעים מאוד. אנחנו בעצם הגענו פה למסעד פפגאיו, רפי. טוב, אפשר לראות פה את המסעדה, את פפגאיו, על הנוף הפסטורלי והמדהים הזה של המרינה, הרב רפי מנת. תגיד לי מה הבשורה פה היום לצופים שלנו. יש לנו בשורה מאוד גדולה לציבור שומרי הכשרות, לציבור שרוצים לצאת אבל רוצים כשרות מעודרת ביותר. אבי, הבעלים של המסעדה, קיבל על עצמו לעמוד ברף הכי גבוה של הכשרות. אבי. תתחדש ואיזה כיף. ובאמת בשורה מנשבת מול הלוקשן. מי שמגיע דרכי, אתה דואג לו מושב ככה, ב-VIP. יש לנו פה בתפריט סטייק אנטריקוט, צלעות, פרגית, פלפלים חריפים, וכמובן, כמובן, כל הנוף המדהים והפסטורלי פה של ריץ' קארלטון, של המרינה בהרצליה. הרי אתם מפקים אותי שאם הייתי גר באוטונומיה אטומה, אני טוב לי לאכול את הלחם האחיד, גבינה, קוטג' וללכת לישון. אבל ככל שאני נחשף לעולם יותר גדול, אני רוצה להרוויח יותר כסף בשביל לבזבז את הכסף. רגע, נעשה אותו. אז שימו לב הכל פה על הנוף המדהים הזה של המרינה בהרצליה. איזה נוף פסטורלי מדהים. מרגיע. תבואו, תהנו. שאלנו בדרך, האם אתה יותר חרדי או יותר קפיטליסט? איך אתה יודע מה זה קפיטליסט?